שלום לכולם, שמי אילן אשר, ואני ממשיכה את שרשרת פריצת דרך. היום אני שמחה לארח את מידן בוכטרגר. בוקר טוב, אהלן, מידן, מה אהלן, שלומך? בוקר טוב, נעים מאוד. שאלה ראשונה שרציתי לשאול אותך, זה איך הגעת לנושא של אומנויות לחימה? אולי תספר קצת על הסיפור האישי שלך? אז קודם כל נעים מאוד לכולם, אני מידן בוכטרגר ואני מתעסק באומנויות לחימה טיפוליות וגם בקרב מגע, כושר. עכשיו, כל הדברים האלה הם קצת מתחברים מוזר למי ששומע את זה. אם מדברים על אומנויות לחימה אז שואלים בעצם, מה, אתה מרביץ למישהו וזה עוזר לו לסדר לו את הראש, שזה כמה מכות ככה אז הוא מסתדר? כי מנסים לנחש בעצם מה קורה שם. הוא בא עצבני ואתה שולח אותו לשק אגרוף, מוציא את העצבים ואז הוא חוזר הביתה יותר רגוע, וזה יוצר איזושהי דינמיקה קצת מוזרה בין הקשר הטיפולי לקשר המעשי בפועל למה שקורה בחדר הטיפול. אני הגעתי לאומנויות לחימה באמת במקום של אלימות בבית הספר, גם אלימות ברחוב, נחשפתי אליה המון בבתי ספר בישראל. אתם יודעים שאנחנו לא הכי רגועים שיש, ולפעמים כשאתה מנסה לפתור את הדברים במילים, לא תמיד זה נותן מספיק מענה. גם למשרד החינוך אז ועד היום מאוד מאוד קשה להתמודד עם כל הנושא של אלימות. הוא לא יודע איך לתכלל את זה, אין פרוטוקולים ברורים איך פותרים מצבים כאלו, וזה שם גם את ההורים, גם את המורים, גם את הילדים בחוסר אונים. אני הרגשתי את החוסר אונים הזה, אני הייתי בחוסר אונים הזה, והיה לי מאוד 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 קשה כילד לקבל באמת מענה, אם זה אלימות בבית ספר, אם זה אחרי בית ספר, ואז אתה פונה לאומנויות לחימה, כי אתה מבין שצריך להגן על עצמך. אני הבנתי את זה אז, כי פשוט היה נמאס לי להיות במוקד האלימות, היה נמאס לי שאני לא יודע אה, מה לעשות. כשאתה פונה למבוגר אחראי כמו מחנכת, ואתה מצפה שהיא תעזור לך לצאת מהמצב הזה, אז אין כלים. אז אתה הולך ומוצא את הכלים האלו, מתוך המקום הזה של חוסר אונים, מתוך המקום הזה של לרצות למצוא פתרון. אה, ולכן בחרתי בתחום הזה, כי הוא פשוט היה שליחות בשבילי כילד, מתוך הכאב האישי שלי. אה, והיום כשאני מתעסק בזה, אני רואה כמה זה שליחות ילדים אחרים. זה מדהים שעברו 20 שנה מאז שבחרתי בזה, פחות או יותר, ועד היום הכאב הזה הוא חי וקיים, ויש לא מעט ילדים במעגל הבריונות שצריכים עזרה, צריכים מענה, צריכים את המבוגר הזה שהוא קצת קצת שונה מהפתרונות שמקבלים במסגרות החינוכיות, קצת קצת חורג ממה שבדרך כלל קיים ככלים, כמו בואו נדבר על זה, אל תתייחס, אל תגיב, אה, תתעלם, הוא יפסיק לבד. זה דברים שאנחנו מכירים עשרות שנים. אם זה היה עובד, כנראה שלי לא הייתה עבודה. אבל לצערנו זה לא עובד, וצריך מענה שגם אומר, יש לי את הגוף שלי, ואני יכול להשתמש בו כדי להציב גבול. אני לא מחפש את האלימות, אבל אני מחפש את הגבול ואת הכבוד למרחב האישי שאני הייתי צריך. אני הייתי צריך את התחושה שאני יכול להציב גבול, את התחושה שאני יכול להגיד לילדים, היי, די, פשוט די. ואני בטוח שכולכם מכירים את זה. אתה יכול לקשר רגע את הסיפור האישי שלך, באיזה נקודה אתה התחלת מבחינת היחס שלך לעצמך, האמון שלך בעצמך, איזה דרך אתה עברת, שאתה יכול לקשר את זה לפריצת דרך, איך אתה פרצת את הדרך שלך, ואולי איך אתה משפיע על המטופלים שלך, שבאים במצבים דומים, לפרוץ את הדרך שלהם. ספר קצת גם על הדרך שלך וכלים. אז הפריצת דרך באמת הראשונה זה לפרוץ את הדרך החוצה עם מעגל הבריונות. מבחינתי זה מעגל שבדרך כלל ילדים מבלים בו לפעמים עד סיום בית ספר. אז זו הייתה תחושת פריצת דרך מאוד מאוד גדולה להגיד, הנה, אני לא שם. וכל פעם שאני עובד עם ילד אחר והוא עושה את הפריצת דרך הזאת, אז אני מאוד מזדהה איתו, כי אני מכיר את התהליך שלו, אני מכיר מה הוא עושה ומה הוא חווה. זה מבחינתי פריצת דרך, שאתה בא להורים ואתה אומר להם, אני מוציא אותו עכשיו ממעגל הבריונות, אני מעלה אותו
בעצם בתוך השרשרת המזון המאוד אכזרית הזאת של חיים חברתיים, להיות יותר מקובל, יותר רצוי, יותר מסוגל לרקום וליצור חברויות. זאת פריצת הדרך. להיות מהמקום שאתה הילד הכי דחוי בעולם למקום שילד שמציב גבולות, מסוגל לרקום וליצור חברויות, לקבל אהדה ואהבה. זה תהליך מי שהוא עזר לך פורץ. בדרך? זאת אומרת, איך המסגרת התייחסה אליך בתחילת הדרך, ואיזה מסגרות עברת שאולי נתנו לך תמיכה, או אנשים שהראו לך מה אתה יכול, שבעצם אתה לוקח מזה השראה, ואתה נותן השראה. אם תוכל לספר משהו אישי קצת, שנבין איך זה התקדם לשם. אז קודם כל זה באמת התהליך של